שלום, תודה שחזרתם אליי. בשיעור הזה אנחנו נמצא נוסחה לחישוב האיבר במקום ה-IJ של ההופכית של מטריצה הפיכה. בואו נתחיל. כהרגלנו, נזכר בדברים שכבר ראינו. יש לנו מטריצה ריבועית מסדר n על n. הגורם הלינארי, ה-IJ של A, זה הסימן עם המינור, המשוחלפת של כל הגורמים הלינאריים היא המטריצה הצמודה H A. A והצמודה שלה מתחלפות בכפל, ותוצאת המכפלה היא מטריצה סקלרית שהסקלר הוא דת-A. הדטרמיננט של ה-A שווה לדטרמיננט של A בחזקת n-1, כש-n זה סדר המטריצה. A הפיכה אם ורק אם ה-A הפיכה, ומצאנו נוסחה לחישוב ההופכית באמצעות ה-A. A מינוס 1 שווה ל-1 חלקי דת-A כפול ה-A של A. בשיעור הזה נמצא נוסחה לאיבר ספציפי בהופכית. כאשר היא הפיכה כמובן. אתה אוהב ספציפי? האמת שגם אני. כי כשרוצים ממני בהופכית רק איבר אחד והמטריצה מאוד גדולה, לחשב את ההופכית בשביל להצביע על האיבר הזה, זו, זו תהיה מלאכה מסובכת. אבל אם תהיה לנו נוסחה שתחשב רק את האיבר שאנחנו רוצים, יהיו לנו חיים קצת יותר קלים. אז בואו נצא לדרך. הנה המשפט שלנו, אי מטריצה הפיכה, אז. a-1 ij, כלומר האיבר במקום ה-ij של המטריצה a-1 שווה מינוס 1 בחזקת j פלוס i, mj, חלקי הדטרמיננט של a. כלומר, הסימן והמינור במקום ה-j, ואומר הגורם הלינארי ה-j, חלקי הדטרמיננט של a. בואו נראה את ההוכחה של הנוסחה. A הפיכה, לכן דת a שונה מ-0, ובנוסף כבר ראינו את הנוסחה שלנו ש-A-1 מינוס שווה ל-1 חלקי דת a, מותר לחלק כי זה לא 0, כפול ה a עכשיו אנחנו רוצים את האיבר במקום ה ij ולכן נשווה את האיבר ה ij בכל אחד מהאגפים. A-1 מינוס במקום ה ij נציב את A-1 מינוס שכתובה פה, זה 1 חלקי הדטרמיננטה כפול ה a במקום ה ij עכשיו נוציא את 1 חלקי דת A מחוץ לסוגריים, זהו סקלר שנמצא בכל אחד מאיברי המטריצה ההופכית, לכן הוא יימצא גם במקום ה-IJ ואנחנו מוציאים אותו החוצה. 1 חלקי דת A כפול, מה נשאר? ה-adjoint של A במקום ה-IJ. מכל המטריצה הזו אנחנו רוצים רק את האיבר במקום ה-IJ. אבל מי יושב במקום ה-IJ במטריצה הצמודה? בגלל שאנחנו משחלפים, מי שיושב במקום ה-IJ זה הגורם הלינארי, ה-JI, כלומר הסימן והמינור ה-JI, ולכן יש לנו אחד חלקי דטרמיננט של A, מינוס אחד, J פלוס I, m j i שזה הגורם ה-JI של A. זהו, סיימנו למצוא. את הנוסחה שלנו ולהוכיח אותה. עכשיו אנחנו נראה דוגמה. הנה מטריצה A. וואו, מטריצה ממש גדולה. מה אנחנו רוצים לעשות איתה? אנחנו רוצים להראות ש-A הפיכה ולמצוא את A-1 במקום ה-4-5. להראות שהיא הפיכה ולמצוא רק את במקום ה במקום ה-4-5. איך נראה שהיא הפיכה? יש לנו כמה דרכים. דרך ראשונה, אנחנו רואים שזו מטריצה מדורגת, מספר האפסים הולך וגדל, ללא שורות אפסים, ולכן היא הפיכה. או, זו מטריצה משולשת, אפשר פשוט לחשב את הדטרמיננטה על ידי הכפלת אברי האלכסון. מאחר ובאלכסון אין לנו אפסים, הדטרמיננטה, תהא אשר תהא, שווה מאפס, ולכן A הפיכה. זהו, הראינו שהיא הפיכה. עכשיו אנחנו רוצים את a-1 מינוס במקום ה-4-5. נעשה את זה כמובן לפי הנוסחה, לא נחשב את כל a-1 מינוס בשביל להצביע על איבר במקום ה-4-5. מזל שיש לנו נוסחה. a-1 מינוס במקום ה-4-5 יהיה שווה ל... הסימן במקום ה-5-4, הדטרמיננטה 7 כפול 15 כפול 33 כפול 7 כפול 45, זה בדיוק מכפלת אברי האלכסון כמטריצה משולשת. כפול, חסר לנו עכשיו המינור ה-5, 4. צריך למחוק שורה 5, למחוק עמודה 4 ולרשום את המינור שנותר. הנה הוא. זהו, שימו לב שבמינור הזה יש לנו גם כן מטריצה משולשת עליונה בפנים, ולכן גם הדטרמיננטה הזו זה מכפלת אברי האלכסון. מה אנחנו מקבלים? מינוס 1 בחזקת 9 זה מינוס. מכנה נשאר כפי שהוא, ופה מתבסף לנו 7 כפול 15 כפול 33 כפול 7. סך הכל מקבלים מינוס 7 כפול 15 כפול 33 כפול 7 חלקי הדטרמיננטה. אתם רואים שאפשר לצמצם, וממה נשאר לנו בסוף? המינוס ו 45 מינוס 1 חלקי 45. נכון, מזל באמת שלא חישבנו את כל A-1. מינוס מטריצה 5 על 5, לחשב את A-1 מינוס לפי האלגוריתם בשביל להצביע על העבר במקום ה-4-5 שיצא לנו מינוס 1 חלקי 45, זה הרבה מאוד עבודה. נכון, הדטרמיננטים שחישבנו פה, גם של A וגם במינור, היו יחסית פשוטים. לא תמיד זה פשוט, אבל לפעמים, תחת תאים מסוימים, זה מקל על העבודה. זהו חברים, סיימנו להפעם, נתראה בשיעור הבא עם עוד כמה מטעמים של המטריצה הצמודה. תודה רבה לכם.